טוב, אז שלום לכולן. אנחנו באמת אמרנו שאנחנו ממשיכות את הסדרה שלנו על ביטחון בהשם. אנחנו היום נתחיל ככה, נדבר גם על ה... ככה ניכנס לעומק של הדברים. אנחנו נתחיל את השיעור עם איזשהו דיבור קצת אולי רוחני, אולי קצת משהו שיהיה לנו קשה לתפוס אותו, אבל כל זה כדי אחר כך באמת להיכנס לעומק. ואני אפילו הולכת ככה ברמה האישית לשתף אתכם איפה זה פוגש אותי ואיך אני באמת לוקחת את זה לחיים שלי, מהסיבה הזאת שאני רוצה שכל אחת מאיתנו, בעצם כל אחת פה, תבדוק איפה זה פוגש אותה ואיך היא משתמשת במה שאנחנו נלמד פה באמת בחיים האישיים. אני רק בודקת, כולן שומעות ורואות אותי נכון? אני פשוט מזערתי את המסך, כן, נראה שזה בסדר. טוב. רואים ורואים. מצוין, תודה רבה. אז אמרנו, כן, דיברנו עד כה על עבודת הניסיונות. דיברנו על זה שבניסיון, כן, אומר אין מה לשבת ולשאול שאלות על המציאות, אין מה להתעסק עם המציאות בכלל, כי הניצוץ, כן, הניצוץ הלוקות שיש שם הוא כל כך פצפון, הוא כל כך בהלם שאי אפשר לתפוס אותו בכלל. דיברנו על זה ברחבה בשיעורים הקודמים, אלא מה שהרבי אומר שאנחנו צריכים לעשות, לעורר תוקף, תוקף עצמי וביטול עצמי. והרבי אומר, וחייב לעמוד בניסיון כי אין דרך אחרת. אוקיי, עכשיו אנחנו צוללות קצת פנימה, ככה מה שנקרא, לא יודעת אם צוללות, אולי מתרוממות, עפות, קצת גבוה, בסדר? אבל אנחנו ניקח את כל זה וננחת כאן לעולם הזה, אנחנו נכניס את זה לגמרי לתוך הסיפור של החיים האישיים של כל אחת מאיתנו. אז הרבי מסביר, כן, שיש נפש, רוח ונשמה. נפש, רוח ונשמה זה הכוחות הפנימיים שבנפש, והם מכוח השכל ומטה, אוקיי? כי בתוך רוח, נפש ונשמה, כן, לא ניכנס לעניינים באמת, לפירוט של כל דבר מהם, אבל נפש, רוח ונשמה, הרבי אומר, זה מכוח השכל ומטה. מטה זה אומר גם רגשות, זה אומר תאוות, כן, כל מיני דברים שמתלבשים לנו פה בעולם. הרבי אומר למעלה מזה, כן, מי שמכירה ככה, אני בטוחה שכולם, הרבה פה, ככה, כולכם לומדות חסידות ומכירות את המילים, אז למעלה מזה זה עניין של חיה יחידה, נכון? אנחנו יודעים שיש גם חיה יחידה. חיה יחידה, הרבי אומר, זה הדרגות שהן למעלה מהשכל. מה זה למעלה מהשכל? חיה זה רצון, חיה זה עניין של רצונות, יחידה זה עניין של תענוג. ואז הרבי אומר דבר מדהים. עבודת הניסיונות, כל העניין שלה זה לחשוף את היחידה, לחשוף את התענוג, אוקיי? ואז הרבי אומר, ושיש תענוג, אין שאלות, אין מה לברר. כי הרבי אומר, אם, בעצם אם מתענגים, אז מתענגים, זה פשוט, כן? אין מלחמות שבן אדם מתענג, אין פה שקלא וטריא, הוא לא צריך להסביר למה הוא מתענג, הוא לפעמים אפילו לא יכול להסביר למה הוא מתענג. הדרגה הזאת של היחידה, זה דרגה של תענוג. רגע, שנייה. סליחה, הילדים קראו לי רגע. אז בעצם, כן, הרבי עכשיו מתחיל ככה להיכנס איתנו לנקודה הזאת, לאופן העבודה, נכון? בשיעור הקודם דיברנו על זה שיש את העבודה עצמה, את הניסיון עצמו, את הבן אדם שצריך להתמודד עם הניסיון ואת אופן העבודה. אנחנו נכנסים פנימה כרגע לאופן העבודה. אז הרבי בעצם אומר שכל העניין של עבודת הניסיונות זה כדי להביא אותנו לאופן עבודה של היחידה, אופן עבודה של תענוג, ויותר מזה היא גם הופכת את הנפש הבהמית, כי תענוג של נפש בהמית זה באופן כללי מדברים חומריים בעולם הזה, ובנקודה הזאת, כן, בנקודה הזאת שנחשפת היחידה, כל ענייני התענוג שלו משתנים. עכשיו, זה דיבור קצת, אני יודעת, קצת אולי ארטילאי, קצת מופשט, אנחנו לא נשאיר את זה ככה, אנחנו ניכנס פנימה. אני זוכרת שפעם ישבנו בגינה, כן, כמה אמהות, ככה אנחנו אימהות, מה שנקרא בעלות תשובה, כולנו חבדניקיות בעלות תשובה, ומישהי אמרה שהיא מרגישה שזה שהיא חזרה בתשובה לקחו לה את כל התענוגים. זאת אומרת, זהו, אפשר ללכת לים ככה כמו שצריך, אפשר לאכול בכל מקום, אפשר זה. אז אני יכולה להגיד שבאותה נקודה, כן, אני לא חלילה באה להתנסה או משהו כזה, אבל אני רק שתף מהחוויה האישית שלי, שבאותה נקודה, באותו רגע לא הבנתי אותה. כי יש אפשרות, כן, יש אפשרות להחליף תענוג בתענוג. אם פעם היה לי תענוג ללכת למסעדות, כן? גם היום אני יכולה ליהנות ללכת למסעדות, כן? לא, שלא תחשבו שלא. אבל גם יש לי תענוג מאוד גדול בלימוד חסידות.
אני יכולה ללמוד חסידות ולהתענג מזה. אם עכשיו חברה תשאל אותי, שוב, זה אצלי באופן אישי, מה אני מעדיפה, ללכת עכשיו לאיזה שיעור חסידות טוב, לאיזה התוועדות, או ללכת למסעדה, אני אעדיף ללכת להתוועדות. כן? מה גם שבהרבה מקומות כבר סידרו את זה שההתוועדות תרגיש כאילו הולכים למסעדה, שאז זה מרגיע גם את הנפש הבהמית וגם נותן אור לנפש האלוקית, אז יש עניין. אבל העניין הוא כזה שיש לנו, הרבי בעצם מוביל אותנו כל התהליך שאנחנו עוברות פה ביחד במאמר הזה, זה שהרבי מביא אותנו לנקודה שהוא מסביר לנו שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד בעולם בתענוג ובלי מלחמות. אנחנו כל כך הרבה נאבקות בינינו לבין עצמנו. אנחנו לומדות תניא, יודעות שיש לנו נפש אלוקית ונפש בהמית, והן נלחמות בתוכם. והרבי אומר, תקשיבו, הגענו לשלב שאפשר לעשות את זה בתענוג, בלי מלחמות. עכשיו, עד שנגיע למקום הזה, נכון שיש עבודה, זה דורש עבודה, אבל הרבי אומר, גם העבודה הזאת, זה לא חייב להיות עם קושי של מלחמה. צריך להתאמץ, אוקיי? בן אדם שהולך לחדר כושר, בסדר? שהוא רוצה להגדיל ולהרחיב את הכלים של הגוף שלו. הוא לא נלחם עם עצמו שהוא משתמש במכשיר. קשה לו, הוא מזיע, אבל הוא יודע אם הוא רוצה להגיע לאיזושהי נקודה, אם הוא רוצה להגיע ליעד שהוא הציב לעצמו, אז הוא מבין שאין מה לעשות, שזה מה שהוא רוצה לעשות, כמו שהרבי אמר. אם מתענגים, הוא אפילו מתענג על זה, כן? יש אנשים שנהנים מללכת לחדר כושר, מלעשות התעמלות. אוקיי, ואז הרבי באותו מאמר, הוא מזכיר את איגרת הקודש י"א, להשכילך בינה, שדרך אגב, עם זה פתחנו את הסדרה שלנו, כן? יש לנו רצף של, אני חושבת שזה כבר השיעור השמיני בסדרה, את השלוש או ארבע שיעורים הראשונים, הקדשנו להשכילך בינה. זאת אומרת שאנחנו רואים איך הכל מתחבר ביחד, זאת אומרת יש בסיס להכל. התחלנו את סדרת הלימוד של ביטחון בהשם, ואמרנו שזה הבסיס לביטחון הכי גדול, ואם פספסנו אותו אז צריך לחזור אחורה ולבסס אותו, כי בלעדיו אי אפשר להמשיך ולטפס לביטחון אמיתי ואיתן. ואנחנו כבר יודעות שהעבודה שלנו היא כמו ספירלה בעולם הזה, זאת אומרת שגם אם הגענו לדרגה מסוימת בביטחון, אז אני יכולה לחשוב שעכשיו מחכה לי איזה פנסיה רוחנית. אני יכולה לחשוב שעכשיו, זהו, אני כבר בביטחון, אני כבר ניצחתי את המערכת, מה שנקרא. אבל אז לפעמים, כן, יש עוד איזושהי נקודת משבר, יש לי עוד איזושהי התמודדות. אז מה, חזרתי אחורה? לא, לא חזרת אחורה. פשוט העבודה של יהודי היא כמו ספירלה. כמו ספירלה. ספירלה היא כביכול מסתובבת במקום, אבל היא לא באמת נשארת באותו מקום, כי היא כל הזמן עולה. זאת אומרת שיכול להיות שיש לי איזושהי התמודדות בחיים שנראית אותו דבר, אבל אני כבר בדרגה אחרת לגמרי. בכלל, כשלומדים חסידות, אין אפשרות להישאר באותו מקום. כשלומדים חסידות, כל לימוד חסידות מציב אותי בתור בן אדם חדש. מי שמכיר את הסיפור על אותו חסיד שיצא מהבית, כן? אותו חסיד הרב ג'ייקובסון מספר את זה, אני חושב אולי זה סבא שלו או משהו כזה, הוא יצא מהבית לשדה תעופה. ובדרך הוא שם לב שהוא שכח את הפספורט שלו, שכח את הדרכון. הוא לא יכול לעלות על המטוס בלי הדרכון. אבל יש צוואה של רבי יהודה הנשיא, שאם יצאת מהבית, אסור לך לחזור חזרה. אתה יכול, רק אחרי שהגעת ליעד, כן, ועשית מה שאתה צריך, אבל מאמצע הדרך אתה לא יכול לחזור חזרה. זה צוואה של רבי יהודה הנשיא. אז אותו חסיד ככה היה באמת יהודי רציני, והתקשר למשרד, ככה, למשרד, למזכירות של הרבי, וביקש מהמזכיר שיכניס לרבי שאלה, מה לעשות? הרבי נתן תשובה, הרבי ענה לו שיעצור רגע וישב ללמוד פרק תניא. אז הוא אומר, ממילא שהוא לומד פרק תניא, הוא כבר לא אותו בן אדם, הוא מציאות חדשה לגמרי, ואז הוא כבר יכול לחזור. ואז הוא לא מפר את הצוואה של רבי יהודה הנשיא, כי הוא לא חוזר בתור עצמו. הוא לא חוזר, הוא יצא מישהו אחד מהבית, ואחרי שהוא לומד פרק תניא, הוא חוזר כבר מישהו אחר. זה מדהים, והרבי כאילו מביא לנו זה, כאילו זה כבר נפסק להלכה, כן? אז כשאנחנו לומדות חסידות, תדעו לכם שאתם כבר בנקודה אחרת, אתם בריאה חדשה, וזה דבר עצום. ואז יש כאן נקודה, כן, שיכולה להפוך לכולנו את החיים ממש. כתוב ככה, אני מקריאה מתוך המילים ואנחנו נסביר את זה, אומר שהמאמין לא יחוש משום איסורין בעולם, ובכל ענייני העולם, הן ולאו שווים אצלו בהשוואה אמיתית. והיינו שהסיבה לכך שהשם מיצר ודואג על החיסרון, סליחה, שהאדם
מיצר ודואג על החיסרון דבן אל חי ומזון הרוויחי, הרי זה מפני שעניינים אלו אינם בהשתוות אצלו. זאת אומרת, הרבי מביא לנו פה את הנקודה שיש לנו אפשרות, יש לנו אפשרות שכל ענייני העולם, הרבי אומר שיהיו הן ולאו שווים אצלו. מה זה הן ולאו שווים אצלו? שבן אדם, כן, בואו נסביר, שהן ולאו שווים אצלו, זאת אומרת שלא משנה לו באמת התנאים הגשמיים שלו. הוא לא אוחז בזה. עכשיו, זה מה שדיברנו באמת בהרחבה, שלמדנו את איגרת הקודש להשכילך בינה. שאם אתה כל כולך אוחז בעניינים גשמיים, עם כל מה שמשנה לך בחיים, זה כמה כסף יהיה לך, וכן, כל העניין של בני חיים ומזון, וכל הסיבה שהתחלתי ללמוד ביטחון בכלל, זה רק כי אני, מה שנקרא, מחכה לצ'ק, מה שנקרא, מחכה, נו, הקדוש ברוך הוא, אני חושבת טוב, תעשה שיהיה טוב. אמרנו, זה לא עובד ככה, נכון? שהמרכז, כן, המהות הגדולה שיש לי בחיים, זה לעשות רצון השם. ואז ברגע שזה עומד לי מול העיניים, הן ולאו שווים אצלו. יש, אין, זה אותו דבר. זה כמו ששמעתי על אחת מהחברות הגדולות, לא יודעת, אולי מייקרוסופט, או באמת איזושהי חברת הייטק מאוד מאוד גדולה, הייתה צריכה להיכנס לקצץ קצת בהוצאות. אז במקום, כן, הוציאו להם את המכונות קפה מהחברה, את המכונות קפה של האספרסו וכל הדברים היוקרתיים, ועברו לקפה מגורן. עכשיו, מי שנכנס לחברה הזאת, בגלל שכל מה שמעניין אותו זה התנאים הגשמיים, אז זהו, הרסו לו, הרסו לו את היום. איך הוא יתחיל את היום בלי קפה כזה? מה הוא יעשה עם עצמו? אבל מי שנמצא שם מתוך תחושת שליחות, שהוא עושה מה שרוצים ממנו, והוא מבין שיש לו פה איזושהי נקודה שהוא באמת יש לו, מה שנקרא, זה בוער בו. יש שם נקודה שבאמת זה מחיה אותו, הסוג עבודה הזה, אוקיי? כי הוא מבין שיש לו שליחות שם, יש לו כישרון שניתן לו, ויש לו איזושהי שליחות מיוחדת שם. לא יעניין אותו איזה קפה יש, כן? בסדר, תביא איזה קפה, מה שיש. הוא כל כולו עסוק בהגשמת הייעוד שלו פה בעולם. זאת אומרת, כן, זו דוגמה אמנם פשוטה, אבל יש אנשים שאיזה סוג קפה תביא להם בבוקר, יכול להרוס להם את היום. תראו עד כמה אנחנו יכולים להפוך כל דבר קטן לניסיון. זאת אומרת, אנחנו מתחילות להבין לאט לאט, כשאני מתמקדת בשליחות שלי, שאני מתמקדת לקשר שלי, שהשליחות אמרנו זה עניין של הביטול העצמי, שאני מתמקדת בקשר העצמי שלי עם בורא עולם, אז תביא קפה כזה, קפה אחר, יהיה אוכל כזה, אוכל אחר, הבית קצת פה, קצת שם, בסדר, אני לא אומרת שצריך לחיות חס ושלום בתת רמה, אבל יש, אין, זה לא מה שמרים אותי וזה לא מה שמפיל אותי, אני לא תלויה בזה. עכשיו אני רוצה לתת סיפור, כדי שאנחנו עכשיו אנחנו ניכנס לעומק של זה ככה ביחד, אבל ברמה הפרקטית אנחנו ביחד ננסה יותר להבין איך זה קשור אלינו, כן, איפה אני מכניסה את זה, אבל באמת בעבודת הניסיונות בחיים שלי. אז באמת הקשבתי לשיעור, אני ככה משתפת אתכם, הקשבתי לשיעור של הרב רוטנשטיין, שיש לו שיעורים מדהימים במאמר הזה שנתת לערך הנס להתאוסס, שעבודת הניסיונות, כן, כל העניין שלה זה לפקוח את העיניים, זה לקבל פני משיח. נסביר את זה גם ברמה הטכנית כביכול, כן, ברמת ההרכב של המציאות. אמרנו שכל השנים עם ישראל בעצם עשו עבודת הבירורים, אספו את כל ניצוצות הקדושה, העלו אותם למעלה, כן, זו הייתה עבודת הבירורים. עכשיו נשארו ניצוצות כאלה קטנים שאי אפשר לתפוס בהם, הם כאלה, הם כל כך פיצים שהם נבלעים בתוך החושך של הניסיון, כשאתה מסתכל על הניסיון זה נראה כמו חושך גמור, אתה לא רואה בכלל ניצוץ אלוקות בזה. אז כל העבודה, כן, כל העבודה זה לא להתפעל מהמציאות הזאת, זה להבין שכל המטרה של הניסיון זה רק לגרום לי לא להתפעל מהמציאות, תכף נבין איך, ואז הרבי אומר הניסיון, שיש את העניין של העמידה בניסיון, וזה ממילא היה כלא היה, והיה כלא היה, הרבי אומר, זה פשוט נעלם. אז הרב רוטשטיין מספר שמישהו פנה אליו, ככה מישהו שמקשיב לשיעורים שלו, והוא מספר מספר אדם, כן, שהוא רוב החיים שלו היה בן אדם ממש מקובל בחברה, הוא הרגיש מאוד טוב שם מבחינה חברתית, היה לו מעמד חברתי, כן, ברמה מאוד מאוד גבוהה, וגם זה נתן לו ככה חיות. מסיבות מסוימות, קרה מה שקרה והגלגל התהפך. ופתאום הוא מרגיש מאוד קשה בחברה. הוא מרגיש מנוכר, לא רצוי, לא סופרים אותו. הוא חווה ככה מעבר ממקום מאוד מאוד מרכזי למקום שולי.
זה חוויה כואבת, זה חוויה של השפלה, חוויה של נחיתות קשה, זה קשה. אבל הוא אומר שהוא מנסה למצוא כוחות, מנסה להתמודד, והוא לא מוצא את הכוחות האלה, הוא לא יודע מה שהוא מנסה לעשות. הוא מנסה, הוא סיפר ככה שהוא ניסה במשך תקופה לחזור אחורה במחשבות לתקופות הטובות שלו. כן, לראות את עצמו ככה מוקף בחברים, מוקף באנשים שהוא אוהב, ולנסות, כן, לסגל לעצמו את האיכויות שהיו לו אז כדי להתמודד עם העולם ולפעול אותם היום, היום בתוך הניסיון שלו. אז הוא ככה משתף והוא אומר, אחרי שהוא לומד את המאמר הזה, הוא מרגיש שזה לא העניין, וזה לא נכון. עכשיו, באמת, בואו נסתכל על זה ביחד. לחזור אחורה בזמן, זה באמת דבר שהוא לא, הוא לא מסתדר עם עבודת הניסיונות, זה גם לא מסתדר עם, עם הסיפור שדיברנו עליו הרגע. הרי כל העניין של עבודת הניסיונות זה כדי לחשוף בך משהו שלא ידעת שקיים, זה לברוא את עצמך מחדש, זה לייצר אותך משודרגת. אז עכשיו את אומרת, טוב, יש לי ניסיון, קשה לי, אני לא רוצה, אני לא יודעת איך לעשות אותי משודרגת, אני הולכת לחזור אחורה, ולא רק אחורה, ממש אחורה. אז פספסתי את הכל. יש אנשים שנמצאים, כן, שחוברים באמת איזשהו משבר מאוד קשה, חס ושלום איזשהו טראומה, ואז, כן, לא עלינו, אומרים, אני רוצה לחזור לעצמי, רוצה לחזור למי שהייתי. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך כמו שהיית, הוא רוצה אותך משהו הרבה יותר גדול. Okay, זה חלק, אנחנו כבר מתחילות להרגיש, זה חלק מהעניין של עבודת הניסיונות. אז באמת, אם אמרנו שכל המהות של הניסיון זה לשדרג אותי, אז זה לא הגיוני לחזור לרצות מי שהייתי. זה לא הגיוני לחזור אחורה, זה מפספס את המטרה עצמה. אז באמת שאדם חס וחלילה מאבד דבר שהוא משמעותי בחיים שלו, כמו מעמד חברתי, כמו נכסים, כמו כסף, בן אדם שהיה רגיל להיות עם נכסים מאוד גדולים, בן אדם שהיה עשיר וחס ושלום הוא פושט את הרגל, אז המצב הזה גורם לו להרגיש מעורער. הוא לא מכיר את עצמו, הוא לא יודע מה לעשות, הוא מרגיש כמו ברעידת אדמה. כל החיים שלו הוא לא מרגיש, אין לו שום דבר יציב. בכלל, גם בסיפור הזה, לחוות חוויה של בדידות, זה חוויה מאוד קשה. אז הוא מנסה לחזור למי שהיה, לדבר שמוכר לו. למה זה כזה מערער? למה זה כזה קשה? מה ההתמודדות? למה? כי איפה היה מונח הביטחון שלי? איפה היה מונח הביטחון של אותו יהודי? הביטחון שלו היה מונח בדבר עצמו, כל הביטחון שלו בחיים היה בחברה. היה לו מעמד חברתי טוב, זה מה שגרם לו להרגיש טוב עם עצמו, וכל הביטחון שלו היה, הוא נשען על זה. אז שהביטחון שלי הוא ביטחון שמגיע מהסובבים אותי, זה ביטחון מזויף. אם הביטחון של אדם זה בגלל שיש לו כסף בבנק, הורים טובים, חברות טובות, כן? כל דבר כזה שהוא במציאות, אז איפה הביטחון בהשם? פספסנו את הביטחון בהשם. אני יכולה לספר שפעם עבדתי תקופה קצרה, בערך אולי שנה, פחות אפילו, כמעט שנה. עבדתי בסוכנות ביטוח. סוכנות ביטוח ככה מאוד מצליחה, ברוך השם, מאוד תוססת. וכל בוקר הבעלים של הסוכנות, כן, הסוכן הראשי, היה אוסף את כל הצוות, היה עושה לנו שיחת בוקר, ומרצה לנו על החשיבות של לעשות ביטוח. בעצם מה אנחנו צריכים לספר ללקוחות, הוא רצה כמובן להרחיב למה הוא היה עושה זה, כדי שיהיו לו יותר לקוחות, שיכנס יותר כסף לבנק. היה מביא כל מיני סיפורי אימים על אנשים שבדיוק ביטלו את הביטוח בריאות שלהם, כי הם רצו לחסוך בכסף, ואז בדיוק השם ישמור אחרי שהם ביטלו, קרה להם איזה משהו והיו צריכים לא עלינו תרופות שלא בסל הבריאות, או איזשהו ניתוח פרטי בחול וזה, ולא היה להם מה לעשות וזהו נגמרו להם החיים. אז כמו שאנחנו היום יושבות ולומדות על לבטוח בהשם, הוא היה מעביר הרצאות על לבטוח בביטוח. זה היה שיחות בוקר שלו. זוכרת שהייתי יושבת מחזיקה את הראש, ועל זה בדיוק חברות הביטוח עושות קופה. כי כולנו מחפשים יציבות במשהו מוחשי. בתכלס אף אחת מאיתנו לא יודעת מה יקרה מחר, מה יקרה מחרתיים, ואין לנו מושג גם מה יקרה עוד שעה ועוד דקה. לא יודעות, יכולות לנסות, לתכנן, להשתדל, מה שנקרא סביר להניח, אבל לדעת באמת, אנחנו בעצם מחפשים, כולנו מחפשים איזושהי אשליה של הרגשה של שליטה. ואני קוראת לזה אשליה כי זה אשליה, אנחנו לא באמת שולטים במציאות, יש רק אחד ששולט במציאות. אז הביטוח, כן, חברות הביטוח, מזה הם עושות ג'ובות, כן, מזה הם עושות הקופות שלהם, נותן לי אשליה של שליטה.
טוב, חס וחלילה יקרה משהו, יש לי את הביטוח, הביטוח ישלם, הביטוח ישלם. אני לא אומרת לא לעשות ביטוחים, כן? אני רק אומרת במען איפה הביטחון שלי יושב. אם חשבון הבנק הוא זה שנותן לי תחושת יציבות, כי אני מנהלת אותו נכון, ואני חוסכת, והכל מסודר אצלי, והכל מתוחתק, וזה נותן לי את התחושת יציבות ושליטה על המציאות ושהכול בסדר, אז לאן אני מחוברת? לאט לאט רואים שזה מתפורר. הקדוש ברוך הוא בכלל בכל התקופות האחרונות, בשנים האחרונות, מנער אותנו, כן? מנער את העולם לקראת הגאולה. כי למשל בקורונה זה היה מאוד חזק. כל מה שאנשים נשענו עליו קרס, קריסה טוטאלית, מקומות עבודה נסגרו, עסקים, בתי ספר, הכל התבלגן, הכל השתבש, ואז איפה תחושת השליטה? אנשים איבדו את עצמם, אפילו אם בן אדם שיש לו זוגיות יציבה, וזה היה המשענת שלו, אז גם זה שאנשים נתקעו בבית ימים שלמים ביחד עם הילדים, אנשים השם ישמור, ברחו מהבית, כבר זוגיות, השלום בית נהרס, הכל נהרס, כבר לא ידעו מה, אין על מי להישען, אין במה להחזיק, אפילו חלק מחברות הביטוח קרסו, כבר לא עבדו, המניות צנחו. כל זה בא להזכיר לנו מה זה כל התוהו ובוהו הזה בעולם, מה זה הניסיונות האלה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אם אני נשענתי על חברות שלי וזה מה שנתן לי את הביטחון, זה שיש לי חברות, הקדוש ברוך הוא אומר, כן? אז הקדוש ברוך הוא, מתוך זה שהוא אוהב אותו, הוא אומר, תקשיבי, אני לא רוצה שתבטחי בהם, תבטחי בי. בואי אני, כן, ספר לעצמי, אני זוכרת ששמעתי את השיעור הזה, והחזקתי ואמרתי, הקדוש ברוך הוא אומר, גברת, אל תבטחי בחברה שלך ובמה שאת רגילה ובמה ש... בכל הדברים האלה הגשמיים, שזה מה שנתן לך אשליה של ביטחון ושלווה ורוגע. הקדוש ברוך הוא אומר, עזבי את זה, אני לוקח לך את זה, אני שם אותך באמצע יער לבד, ואת לומדת להיות רק איתי. אין שום דבר אחר שנותן לנו יציבות, איך שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. הביטחון היחיד, היציבות היחידה, זה רק הקשר העוצמתי והבלתי מתפשר שלנו לבורא עולם. כל השאר זה רק אשליה, אשליה אחת גדולה. רואים שאנשים שעברו, כן, שעוברים לא עלינו ניסיונות קשים, אם יש להם אמונה בהשם, יש להם ביטחון חזק בקדוש ברוך הוא, אם יש להם קשר, זה מה שהרבי אומר, תוקף עצמי וביטול עצמי, אתה רואה בן אדם שעומד על שתי רגליים ולא מתרסק. וגם במקרה של הבחור הזה, כן, שסיפר, אז הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, והקדוש ברוך הוא רוצה לחשוף את הקשר האמיתי ביניהם, כן, את התוקף עצמי והביטול עצמי, הקדוש ברוך הוא רוצה לשדרג אותו, הוא לא רוצה שהוא יהיה תלוי בסביבה שלו. הוא רוצה לייצר אצלו ביטחון כזה ששום דבר לא יכול לערער אותו. תחשבו איזה סוג של בן אדם צומח, איזה סוג של בן אדם זה שאף אחד לא יכול לערער אותו, אף אחד לא יכול להעליב אותו, אף אחד לא יכול להשפיל אותו. זה מה שדיברנו כל השיעורים, זה התוקף העצמי והביטול העצמי. אז אם אני, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את העניין שגרם לו לביטחון, הוא לוקח לו את המעמד החברתי שלו, כדי שהוא יגלה שהביטחון שהיה לו בחברים שלו זה אשליה, שהביטחון הזה, כן, הביטחון החברתי, השם ישמור, הוא כמעט עבודה זרה. וכל זה כי רוצים שתתקרב לאלוקות, רוצים שתהיה שם באמת. וזה מה שקורה, שהביטחון הקיומי שלנו הוא לא באשם, אלא בחברה. ועכשיו הוא מרגיש מנוכר ומבודד, וחוויית הבדידות היא קשה מאוד. אם הוא צריך הכרה של הסובבים אותו, את המחמאות שלהם, את התמיכה שלהם, את ההרגשה הטובה שהם נותנים לו, וזה מה שמעמיד ומחזק את הערך העצמי שלו. אז זה לא אמת, זה לא חיבור לקדוש ברוך הוא. כל אחת מאיתנו יכולה באמת למדוד את זה אצל עצמה, כן, שוב, ואין פה שום... אין פה שום שיפוטיות, אין פה שום ביקורת, לא ביקורת חיצונית, לא ביקורת עצמית, זה לא זה, זה רק כדי שנבין איפה אנחנו עומדות ונדע איך להתקדם. אם מישהו יכול להעליב אותי, זה אומר שאני תלויה בו. זה אומר שהעולם הפנימי שלי, הרי אנחנו יודעות שאיזון רגשי, כן? עבודה, בעצם מה שכל ספר התניא, מה שהאדמו"ר הזקן, מה שחסידות מלמדת אותנו, מה זה מוח שליט על הלב? זה הרגשות שלי הם ברשותי. אני מחליטה על העולם הפנימי שלי. אם יש מישהו שיכול להעליב אותי, אז נתתי לו את המפתח. אני כבר לא מחליטה מה קורה איתי. פה יש, כן,
יש את הנקודה, כן, שכמו שדיברנו, זה לא חיבור לקדוש ברוך הוא. פשוט ככל שאת אומרת, מה זאת אומרת, מה אפשר להיעלב היום בשקט? אפשר, כן, אפשר להיעלב, רק שנבין ביחד מה זה אומר. ואם הקדוש ברוך הוא לקח לך חברה, כן, שפגעה בך, זאת למה? למה הניסיון הזה? למה? כי השם כל כך אוהב אותך, כי יש לך זכויות כל כך מרובות בשמיים, והוא פשוט רוצה שתאמין, שתבטחי רק בו. הוא רוצה להאיר אותנו, כן? לחזק בנו ולגלות בנו את התוקף העצמי והביטול עצמי. אין שום דבר שיכול לפגוע, להוריד, להשפיל או לגעת בי. זה חיבור אמיתי לקדוש ברוך הוא. למה? כי אני קשורה אליו בעצם. אז כמובן שחשוב שתהיה חברה, וחשוב שגם יהיה כסף בבנק, ושיהיה פרנסה בהרחבה והשירות, וחשוב, ואפשר גם לעשות ביטוח, הכל בסדר. אני לא אומרת לכם עכשיו, כן, לבטל את כל הפוליסות ביטוח שיש לכם, זה לא הנקודה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנפעל בעולם, הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה דברים בדרך הטבע, אבל שאני לא אהיה תלויה בזה, שזה לא משהו שיגדיר אותי, שאני לא אשען על זה, זאת כל הנקודה. זה העניין של ביטול ותוקף עצמי. לפעול בעולם, אבל זה לא המשענת שלי. רבי הרייץ, כן, הרבי הרייץ כותב בדליקותי דיבורים, שאם יהודי חס וחלילה חווה מציאות קשה, הרבי אומר לו שיצייר את פני קודש הקודשים של הרבי, כן, של אותו רבי שבדור. הוא אומר, זה ייקח אותו מיד למקום אחר. נו, אז אותו אחד יכול להגיד, אותו אדם יכול להגיד שיש לו ציור אחר, כן, הרבי אומר לעשות דמיון מודרך, ואז אתה מתחזק, אז אתה יכול להגיד, טוב, יש לי ציור אחר, יש לי ציור שפעם הייתי חזק, והיה לי טוב ונחמד, למה לא לצייר את עצמי בדמיון? כן, אנחנו שוב חוזרות לאותה נקודה. למה לא לצייר את עצמי במקום שהיה לי טוב, וראיתי את עצמי עם אנשים שאני אוהב, והייתה לי הרגשה ככה טובה? מה ההבדל? אז כשאדם רואה את פני הקודש של הרבי, הוא חווה ביטול בנפש. והכוח הזה שהוא מקבל מהחוויה הזאת, זה כוח אלוקי שמתגלה כתוצאה מהביטול הזה שלו. אבל כשאדם רוצה לחזור לתקופה שפעם הוא היה חזק, והוא היה חזק, אמרנו, מהסיבות הלא נכונות, מה שנתן לו את החוזק, זה לא התחברות עם האמת, אלא מה כן? זה כוחי ועוצם ידי. חוויה אחרת לגמרי. זה הקצה השני לחלוטין. קצה שהקדוש ברוך הוא מנסה לנתק אותנו משם. מסופר על יהודי שהגיע לרבי, והוא הגיע עם טענות מאוד קשות על היהדות בכלל ועל הרבי בפרט. והוא צעק והתלהם ודברים חריפים וככה, כל מיני באמת דברים נגד, השם ישמור, נגד תורה והמצוות. והרבי מקשיב בסבלנות, ואז הרבי מחייך אליו חיוך גדול, ועונה לו ככה עם חיוך גדול על הפנים, עם עיניים מאירות. אז אם כך אתם כועסים עליי? אז באמת רואים שהוא ראה את החיוך של הרבי ופשוט ברח. מה זה? מול אמת אלוקית, השקר הכי גדול קורע ברך ובורח. אי אפשר לפגוע ברבי. אי אפשר לפגוע באמת, באמת אלוקית. אי אפשר. אז עכשיו אני רוצה לקחת אתכם, כן? לאותו אדם שדיברנו על זה, שהוא חווה חוויית בדידות, הוא חווה ניסיון קשה. חוויית הבדידות זה אחד הניסיונות הקשים, באמת, זה גם כתוב. כתוב, או חברותא או מיתותא. עד כדי כך. אבל תחשבו, אם האדם הזה ייקח את הניסיון ויבין מה, כן, ילמד כל מה שהרבי מגיש לנו פה, איזה על מגש של זהב, ואם ילמד מה השיעור שהקדוש ברוך הוא רוצה להעביר אותו, אם הוא יצא מזה, כן, כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יצא מזה, איזה בן אדם, אני לא יודעת, עוצמתי, אצילי, מחובר, בוטח הוא יהיה. אף אחד לא יוכל לפגוע בו.
והוא יחזור לך להיות בן אדם חברתי, אבל אז הוא כבר לא יהיה תלוי בחברים שלו. אוקיי? הקדוש ברוך הוא לא רוצה לקחת לו את זה לתמיד, הוא רק רוצה שילמד את השיעור, שיהיה לך חברים, הכל בסדר, תהיה מוקף בחברה, גם תשפיע עליהם, תעשה, אבל אל תהיה תלוי בהם, תהיה תלוי בי, תהיה מחובר אליי, זהו, זה הדבר הכי שאתה צריך. תחשבו, אם הוא עובר את החוויה הזאת כמו שצריך, הוא מגיע לנקודה של התענוג. שזה ככה התחלנו את השיעור, אמרנו שאנחנו ככה ניגע קצת בעולמות עליונים, תענוג ורצון ויחידה וחיה. זאת הנקודה. כשבן אדם מגיע לנקודה הזאת של היחידה, הוא מבין מה רוצים ממנו, הוא מבין שהוא צריך להתחבר לקדוש ברוך הוא באופן בלתי מתפשר, ששום דבר לא יכול לגעת בו, כן? לא להתפעל מהניסיון, תכף נראה מה הרבי אומר על הניסיון עצמו, לא להתפעל מהניסיון, הניסיון לא יכול לפגוע בי, לעורר את התוקף העצמי והביטול עצמי, החיבור הזה החזק לקדוש ברוך הוא, הוא יוצא מהניסיון הזה בריאה חדשה. הוא יוצא משהו אחר לגמרי. אני בטוחה שכל אחת פה יכולה להסתכל ככה, כן? כולנו יכולות להסתכל אחורה, ולהבין שמי שאני היום זה לא מי שהייתי לפני 5 שנים, ולא מי שהייתי לפני 10 שנים. ואם, כן, כל אחת מאיתנו עברה איזה ניסיון או שתיים, אולי גם יותר, אז כל אחת פה יכולה לספר שמכל ניסיון היא יצאה כבר משהו אחר. עכשיו, אבל עוד יותר, אם תוך כדי הניסיון, ובכלל תוך כדי החיים, לומדים חסידות, תחשבו מה זה לקבל את הדבר, את המידע הזה, את האלוקות הזאת. תחשבו איך זה לעבור ניסיון עם כל מה שאנחנו לומדות עכשיו, ואיך זה לעבור את הניסיון בלי זה. אם אני חושבת שהכל פה סתם, ורק חלילה באים להתעלל בי חס ושלום, כן? מהשמיים, מתרסקים, אי אפשר להחזיק מעמד. אבל אם אני מבינה שיש תכלית לכל זה, זה לא סתם, לא עשו לך איזה סתם, רק כדי שתביני שאל תהיי תלויה במציאות, זה ההן ולאו שווים אצלו. זה לא משנה, יש לך חברות, אין לך חברות, את גרה ביער, את גרה במנהטן, או את גרה בתל אביב, זה לא משנה בכלל. אל תהיי תלויה בזה. וזהו, זה מדהים. זה להחזיק את הראש ולהגיד תודה השם. ואז הרבי מסביר שהמציאות, סליחה, הרבי מסביר שהניסיון הוא לא מציאות. הוא רק נועד להעלים ולמנוע. כדי שעל ידי שאנחנו מתגברים על הניסיון, הוא יגלה את הכוחות העצמיים הנעלמים שבו, ובגלל שזה לא מציאות, לא צריך להתעסק איתו, אלא לבטלו מכל וכל, ככה הרבי אומר, לבטל את זה, את רואה משהו, כן? כל הכוח של הזלזול של האנשים שפוגעים באותו אחד, מאיפה הם מקבלים את הכוח הזה? מאיפה יש כוח לזלזול? מאיפה יש כוח לקליפה הזאת? זה מזה שהוא מפחד מהם. זה מהפחד שלו מהזלזול הזה. הוא כל כך תלוי בהערכה שלהם, שהוא כל כך מפחד מהזלזול שלהם. ומזה, כן, מזה הקליפה מקבלת כוחות. ברגע שהוא מפנים שהזלזול שלהם חסר משמעות, זהו, הזלזול נעלם. למדת את השיעור. אתה יודע מה, היכולת שהם המשיכו לזלזל, בוא נגיד, כן, בוא נשאל שאלה, ומה קורה אם אותם אנשים ממשיכים להתנהג ככה, ממשיכים לעשות עליו את החרם הזה, ברגע שהוא התעלה למציאות שאנחנו מדברות עליה פה, זה לא מזיז לו, לא, זה ההן ולאו שווים אצלו, הוא בדרגה אחרת לגמרי, הוא לא יכול, הוא לא נשאר עליהם, אוקיי? ועל ידי העמידה בניסיון, מעצם זה שהוא עומד בניסיון, מתגלית עצם הנשמה. זה המקום, כן? במקום הזה שהוא לא נשען עליהם, שהוא בוטח בהשם, שהוא מחובר רק לקדוש ברוך הוא, שהוא יודע שהן ולאו שווים, שהמציאות היא, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לכולנו מציאות של בני חי ומזוני בשפע. איך הרבי אומר שיש היום הקדוש ברוך הוא נתן מספיק שפע בשמיים שלכל יהודי תהיה עשירות מופלגה. זה קיים, והקדוש ברוך הוא רוצה לתת, והקדוש ברוך הוא רוצה שנתענג פה. אבל זאת כל הנקודה. הוא רוצה שנחיה פה מתוך תענוג, אבל תענוג אמיתי. לא תענוג שאם יש לי קפה כזה או אחר, הלך לי הבוקר. אני מתענגת על כוס קפה. הכוס קפה הוא עושה לי תענוג. ואם אין לך את הקפה הזה, אז זהו, את לא מתענגת? זהו, נגמר לך התענוג בחיים?
אז זהו, הרסו לי את היום. אז את לא יכולה לחיות בתענוג. אם אני כל כך, כן, אם אני כל כך אחוזה בעניינים גשמיים, שזה הנקודה של איגרת הקודש להשכילך בינה, אם אני כל כך נאחזת בעניינים הגשמיים, וזה התענוג שלי, זה מה שנותן לי את כל את החיות, אז פספסתי, אז מה יקרה שזה לא יהיה? עכשיו, מה יקרה שאני מבינה את כל זה? מה יקרה שאותו אדם כבר יחזור לחברה, שיהיו לו חברים? אוקיי, יהיו לו את החברים האלה, אולי חברים אחרים, הוא יחזור למעמד חברתי כמו שהיה לו. הם לא יהיו מקור החמצן שלו. הוא לא יהיה זקוק בהם. ואז מה קורה שהוא לא זקוק להם? זה קורה דבר מטורף, מטורף, מטורף. הוא יצליח ליהנות באמת מקשרים חברתיים, ולא להיות תלוי בהם. הוא יצליח להיות חבר טוב באמת, בלי אינטרסים. כי אם יש מישהו שכל הסיבה שהוא עושה מעשים טובים זה כדי שיגידו, וואלה, איזה תותח אתה. אז ביום שלא יגידו לו שהוא תותח, הוא לא יעשה את המעשים הטובים האלה. אז יש לו אינטרס. יש לו אינטרס שינפחו לו את האגו. ביום שהוא ייגמל מזה, ביום שיתגלה אצלו, כן, העצם, התוקף עצמי והביטול עצמי, הוא יוכל להיות חבר טוב באמת. שבני זוג, אוקיי, בעל ואישה, עוברים משברים, ואם בעלי העליב אותי, אז אותו דבר. אם יש מישהו שיכול להעליב אותי, זה אומר שאני תלויה בו. רגשית, נפשית, רוחנית. ושוב, זאת העבודה. לא להיות תלויה בו. כשאני לא תלויה בו, אני יכולה לא להיפגע. ואם יש משהו לטפל בו, אפשר לטפל. אבל זה לא עם הפגיעה בתוכי. אפשר לטפל ברמה הפרקטית, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנטפל בעולם. ורק ברגע שאני לא תלויה במישהו, ברגע שאין לי אינטרסים, אני יכולה לאהוב אותו באמת. לפני כן, זה לא אהבה, זה שתי אנשים שמספקים אחד לשני את האינטרסים שלהם. קצת קשה להגיד את הדברים האלה, כן? אבל זה חלק מהתהליך, זה בסדר, זה נורמלי. אנחנו בדרך כולנו. אבל שנדע לאן אפשר להגיע. רואים, כן, איך יש את הסיפורים על הסבתא המרוקאית שנכנסת לחדר, ורק מזה שהיא רואה את החיוך של בעלה, היא כבר מבינה מה הוא רוצה. אז מה קרה? הם 30 שנה ביחד. כבר עברו דברים, זה לא שהכל היה על מי מנוחות. עברו דברים לא פשוטים, עברו מריבות וכעסים ועליות וירידות וקשיים כלכליים וכן היה ולא היה, ובאמת עברו פעם, אנחנו יודעים שפעם באמת עברו. יש אנשים מבוגרים יכולים לספר שהם הלכו לישון, אנשים הלכו לישון רעבים, רעבים, באמת, לא, זה לא כמו, היום לא קורה. אז ברגע שאישה מתנתקת מהתלות שלה בבעלה, שהיא כבר לא תלויה בו, והיא תלויה רק בבורא עולם, ונכנס בה המקום של תוקף עצמי וביטול עצמי, אז מעבר לזה שהוא לא יכול לפגוע בה, הוא פשוט לא, אין לו אפשרות, אין אופציה, אין לה כפתור של פגיעה כבר, זהו, היא לא נפגעת ממנו. אז אפשר, אז שמה נכנסת כבר אהבה אמיתית. כי אהבה אמיתית זה בלי אינטרסים. זה בעזרת השם לאורך ימים ושנים טובות. אז כמובן, כן, זה מה שאנחנו מדברות כרגע, זה נקודה שהיא מוחלטת ונקודה שהיא ככה חוויה. זו דרך אגב, זאת, שיהודי מחובר לעצם שלו בצורה שבה תיארנו עכשיו, בדרגה הזאת יהודי חווה גאולה. זה נקודה של תענוג. זה נקודה שאני חיה בעולם ואני פועלת בעולם מתוך תענוג. תחשבו איזה כיף שיש לי חסינות. אף אחד לא יכול לפגוע בי. זה כל מה שדיברנו במשך כל השיעורים האחרונים על העניין של התוקף עצמי. שאף אחד לא יכול לפגוע בי. שכשאין לי את התוקף הזה, אז השם ישמור, אנשים יכולים להשפיל ולהרוס ולהחריב את הפנימיות שלי חס וחלילה. אז שנחשפת היחידה, נחשף התענוג במציאות. וזה כל העניין. דבר נוסף שאני רוצה שכולנו נזכור ככה בהקשר, ככה נעשה איזשהו, בהקשר למה שאמרנו פה, לזכור תמיד שאנחנו בדרך. שגם אם מישהו פגע בי, ואז אני אומרת לעצמי, אוי, נו, למדתי את המאמר, ועדיין מישהו פוגע בי, ועדיין אני לא ככה בדרגה הזאת, הכל בסדר. כמו שאמרנו, כמו שהתחלנו את השיעור, אנחנו נעים תמיד בספירלה.
את לא נפגעת כמו שנפגעת לפני 10 שנים, לא? נפגעת פחות, זה אומר שהחיבור שלך לקדוש ברוך הוא כבר יותר חזק. מה שנקרא, אם יש אחוזים, כן? התקדמת באחוזים. וזאת העבודה שלנו כל החיים, אנחנו מתקדמים. וכל ניסיון שהתגברנו עליו, אנחנו חושפים עוד ועוד מהתוקף העצמי והביטול העצמי שלנו. עוד את החיבור לעצם, את החיבור העוצמתי הזה לקדוש ברוך הוא, הבלתי מתפשר. אז ככה זה להיום. מי שיש לה שאלות, אני אעצור עכשיו את ההקלטה. רק רגע.